מעבר לזה, אני חושב שאם הוא לא רוצה לחתום על חוזה, יכול ללכת לכל קבוצה שהוא רוצה, גם בליגה מבחינתי. ודיברנו פה מהפנים של מכבי תל אביב, דיברת על זה שדור פרץ רץ ללזיטיץ'. אני באופן אישי פחות אהבתי את זה. אני רואה את זה כאיזושהי התרסה, כי דור פרץ, בניגוד ללזיטיץ', שטיפה מדבר עברית, דור פרץ מדבר עברית, ויודע בדיוק מה הקהל חושב על לזיטיץ', וזה באיזשהו אופן היה להראות, אנחנו איתו. אני חושב שדור פרץ יותר מדי, גם ניצן כל הזמן, עסוק בתנועות ידיים ולהראות לקהל ולסחוב את הקהל, ולפעמים שאתה מתאמץ יותר מדי זה לא יוצא, ומכבי תל אביב כשהוא האיש בחזית, זה לא מספיק, ואנחנו אמרנו את זה פה עוד מתחילת העונה. אתה מרגיש כלפי דור פרץ? אני לא חושב שהוא מספיק איכותי לקחת את מכבי לאן שמכבי אמורה להגיע. דור פרץ הוא במינימום, קשר 8, במקסימום הוא נותן 12 גולים בעונה, שמתחתיו עומדים ערן זהבי ודור תורג'מן, שמחלקים לו את הכדורים כמו שצריך. מעבר לזה, אני חושב שאם הוא לא רוצה לחתום על חוזה, יכול ללכת לכל קבוצה שהוא רוצה, גם בליגה מבחינתי. אז אני אגיד לך שאני לא רואה את זה ככה, אני מבין מה אתה אומר, מאיזה צד אתה בא, אני חושב שדור פרץ זה השחקן 8-8.5 הכי טוב בארץ, במיוחד ישראלי. הוא משחק 8. שהוא משחק 8-8.5, כאילו כן יש לו את הכניסות האלו מקו שני, אתה יודע שבאמת... אם אתה שואל אותי, הוא יותר לא ישחק 8 באף קבוצה. אם הוא לא ישחק 8 באף קבוצה, והוא יתאהב ב10 או ב9, אז אני מסכים איתך, אין לו מה לחפש במכבי.